רכבי הכביש שטח לוהט. שוק רכבי הכביש שטח היוקרתיים לוהט במיוחד. BMW X3, Lexus NX ודומיהם זוכים כולם להצלחה. כעת מגיע הדור החדש של וולבו XC60, שהוא חמוש בין היתר בשפע של מערכות בטיחות וגם במערכת PHEV, פלאג-אין הייבריד, המאפשרת נסיעה בכוחו של חשמל בלבד. תצטרפו לכלכליסט לנסיעת מבחן על מנת לראות מי ישלוט בפלח השוק הסואן הזה. טוב, ראשית אנחנו מאוד אוהבים את XC60, זה בגלל העיצוב הפנימי. בוולבו מדברים על איכויות של שלווה סקנדינבית או משהו כזה שקשור בשוודיה, מדינת הדגים והרייטים. אז אולי את הסיפור על השלווה הסקנדינבית קצת קשה לבלוע, אבל האווירה שבוולבו זה לא משנה. היא כל כך נעימה, יש בה כל כך הרבה שלווה, ואיכות הגימור באמת מרשימה. הקטע הוא הירידה לפרטים, הדגלים השוודים הקטנים שמוטבעים בפתחי העברור, המושבים המעולים וצג המידע הגדול ששולט בכל הפונקציות בקלות מרשימה. אבל מספיק עם בפנים, בואו נעסוק לרגע במנוע. שימו לב, בוולבו XC60 יש מנוע בנפח 2 ליטרים, זה הכל. אבל יש לו טורבו ובגדש על. ועוד משהו חשוב, חשמל. וולבו XC60 הוא פלאג-אין הייבריד. אפשר לחבר אותו עם קבל לחשמל, להטעין כמה שעות ולנסוע על חשמל. נסענו 30 קילומטרים בלי לשרוף טיפה אחת של דלק, והמנוע הזה חזק מאוד. 407 כוחות סוס משולבים למנוע הבנזין ולמנוע החשמלי, וכמובן, בנסיעה חשמלית יש גם שקט. מה עוד? המתלים, אין כאן קפיצים, יש קריות אוויר, כאלה שממלאים ומרוקנים בלחיצת כפתור, מגביהים את המרכב לשטח, מנמיכים לנהיגה ספורטיבית, כיף. מה עוד? המראה, בפנסים מוטבע פטישו של פור, כמו בסרט. וה-XC60 באופן כללי נאה במיוחד ומרווח, אבל זה לא מה שהכי חשוב. מה שחשוב הן מערכות הבטיחות. יש כאן הכל. תאונת דרכים לא מבדילה בין רכב יוקרתי לבין רכב עממי, והוולבו פשוט גדוש במערכות בטיחות מקוריות. שפו. בשורה התחתונה, קטגוריית רכבי הכביש שטח היוקרתיים צפופה במיוחד באירופה וצפופה במיוחד גם בישראל. XC60 החדש מצליח להיות מעודן, מורכב ונעים. לנקודות האלה מתווספים שני בונוסים חשובים. מערכת ההנאה החשמלית שמאפשרת ל-XC60 לקבל הטבת מס נאה, המביאה את מחירו ל-374,000 שקלים, וחבילת אביזרי הבטיחות המרשימה, ההופכים את XC60 לאחד הרכבים הטובים ביותר בקטגוריה, אם לא הטוב ביותר. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.